אומר בעקבות המצב רק משפט אחד חשוב. אני רואה כל מיני תמונות של סופי זמן בכל מיני מקומות, כל מיני ישיבות, וכאן אני רואה חבר'ה שבסוף הזמן מה שהם עושים זה לחזור לסוגיות בעיון, אכפת להם מהחומר, אכפת להם מהדברים, לא הולכים, רוקדים כל מיני מקומות, מצטלמים, יושבים ולומדים. וזה מזכיר לי שכשהוקמה ישיבת פוינוביץ', אז הקימו אותה הרב קנמן, ובהקמה של הישיבה הייתה לי מצפה שתהיה תזמורת ויהיה ריקודים ויהיו שירים, והרב קנמן, שכידוע עבר מה שעבר בשואה הארורה, בכה מרורים, בכה מרורים, ומה שנקרא זה החיר את האווירה, החיר את האווירה. אז באו לחזון איש ואמרו לו, ילמדנו רבינו, ככה מתחילים את הזמן, ככה בונים ישיבה, תשמח, נגיד ונסיס בסוד התורה. אמר להם החזון איש, אני לא יודע, אני יכול להבטיח לכם שישיבה שמתחילה בדמעות ובהבנה של החשיבות של העניין, אז הסוף שלה, מראשית השנה עד אחרית שנה, אם זה מתחיל רעש, אז גם יהיה אחרית. כי גוף הבתה ריש הגרירה, הכל הולך אחרי ההתחלה, אבל גם הכל הולך אחר החיתום. ואם בסוף הזמן אז עושים יום טב אחד ארוך, עם בשר ויין וריקודים והכל, והעיקר של הסוגיות נשכח, אז נו, גם זה בסדר. אבל חבר'ה שיושבים ולומדים, ואכפת להם הסוגיות וחוזרים על זה, רוצים לשמוע עוד פעם, מאוד זווית, כבר שמעו מה שאני יכול לדבר, כבר שמעו כבר, אני מבטיח לכם שיעורים יותר טובים ממה שאני אגיד לכם עכשיו. וחבר'ה שיושבים ואכפת להם הסוגיה, זה דבר שהוא נשגב, ואדם צריך לייקר את עצמו ולהבין את זה, כן? יש פה הרבה מה להעריך, אבל קצובים בזמן. התחלנו. כתוב בה, אומר פה רב נחמן למיטת עמוד ב', אנחנו היום סוגיה ממוקדת, נדבר רק בתוספות, בסדר? רבותיי. אז אמרו ואמר רב נחמן, מחאה בפני שניים ואין צריך לומר כתובו. זאת אומרת, דין, אדם מרא קמא, רוצה למחוץ, להגיד, המוח זה כשיושב לי בקרקע, שקרן גנב רמאי, הקרקע היא שלי. ולוקח שני עדים ומעיד בפניהם, והן צריך לומר כתובו. בסדר. אומר הרשב"ם, מחאה בפני שניים ואין צריך לומר כתובו, אלא כותבין לו העדים שטר מחאה, למערר להיות בידו לעדות שמיכה בתוך ג' ואבל בי שלא הציבה אותם, הוא לא אמר להם כתובו, אז איך הם כותבים? וזכין לו לאדם שלא בפניו ושלא ברשותו, ומסתום מניח עליהם. יש פה עניין שזכין, ולמרות שהוא לא אמר כתובו, אני כבר מדייק פה עכשיו, תשימו לב, אז הגדה איתך הפשוטה הייתה שצריך לומר כתובו. איך אתם כותבים? זכין לאדם שלא בפניו, אפשר לכתוב את זה, שלא מדעתו ושלא ברשותו, דמיסתו מניח עלי. עד כאן הרשב"ם, יש פה הרבה מה להעריך ברשב"ם, אבל מתקדמים. בא התוספות, ושואל שאלה, כמה שהיא פשוטה, ככה אני צריך לעמוד להסביר אותה. מה התוספות? מחאה בפני שניים ואין צריך לומר כתובו, ואם תוימר, ומה מועיל הכתיבה? ולא חשיב שטר אם לא נעשה מדעת מישהו חובתו, כגון שטר מחר, מדעת מויחר, ושטר מתנה, מדעת נותן, ושטר מלווה, מדעת לויווה. שואל התוספות, אי אפשר לומר ששטר מחאה הוא שטר. זה אי אפשר לומר. למה אי אפשר לומר את זה? נו, כי צריך בשטר דעת המתחייב. כי צריך בשטר דעת המתחייב. ופה אין פה דעת המתחייב. יש פה מרא קמא שמערער, אבל אין פה דעת המתחייב. אז שטר אין פה. טוב, אז יש פה עדות. ועדות נמי לא יחשיב, דמפיהם ולא מפי כתבם, ופירש רש"י בפירוש החומש, שלא יכתבו עדותן באיגרת וישלחו לבית דין. אז זה לא עדות גם. למה? כי מפיהם ולא מכתבם הפירוש הוא, שמה? שאסור לשלוח לפי שיטת רש"י
איגרת לבית דין. אז בואו נעשה פה חנייה. עד כאן הקושייה של התוספות. נעשה פה חנייה. תוספות בעצם תובע פה שני מושגים שעד היום אני מבחינתי זה היה מושג אחד בלול, כן? שטר ועדות שבכתב, וזה שני נושאים. קודם כל, מה זה שטר ומה זה עדות שבכתב? מה הנפקמינה שביניהם? הנפקמינה כמובן תהיה, האם יש את הדין שכמי שנחקר עדותן? הייתי מחתום על השטר, נעשה כמי שנחקר עדותן בבית דין, מה הנפקמינה? שני נפקמינות פשוטות, תוספותים כמה פעמים כותבים את זה, שנפקמינה גם בית דין שזוכרים, זוכרים העדות. אם זה עדות שבכתב, מה הפירוש? שאני עכשיו בעצם משגר את הכתב, הייתי רוצה לבוא בפה, לומר את זה פנים לפנים, אבל הדרך ארוכה ומפותלת, אז מה אני עושה? אני שולח את הפה שלי, איך אני שולח את זה? כי הכתיבה היא כמו הדיבור, נגיד לפי הרבנו תם שזה מועיל, שמועיל יש לו אחי גרת, אז זה עדות שבכתב, ואז מה? כמובן שאני צריך לזכור, דווקא אם זוכרים את העדות, וכמובן מה צריך עוד תנאי קטן, שיהיו בחיים, אם מתו, אין עדות, כי בעצם מתי הזמן של העדות? הזמן של העדות הוא כשהשטר יגיע לפתחו של הבית דין. באמת גם נפקמינה שהנתיבות פוסק להלכה למעשה, שכל הזמן שהשטר הזה לא יגיע, אם הם שגרים את זה בשליח, כן? דור 24 של דור ישראל, אז כמה נגיד זוכח שבוע, אז עד אז אפשר לחזור, עד אז אתה יכול לחזור בכלל. ולמה? כי בעצם העדות עדיין לא התחילה. הכל פה זה רק בעצם הכשר. אבל העדות עצמה היא תהיה בשעה שהשטר יגיע לפתחו של הבית דין. עד אז זה לא אגדה, אז ברור שצריכים להיות בחיים, וברור שצריך שזוכרים, ועד אז יכולים לחזור. זה דין של עדות שבכתב. מה זה שטר? שטר הזה כמי שנחקרה עדותן בבית דין. אנחנו רגע לא מבינים כלום. אני רק אומר פה, מציב את הנוסחה. זה כמי שנחקרה עדותן בבית דין, ומה נפקמינה? שבעצם אנחנו כאילו אחרי כל התהליכים, יש בו כבר עדות חתוכה, כן? ועכשיו מה? עכשיו זה בעצם רק נמצא בשלב של ההוצאה לפועל בבית דין. אבל הכל כבר ידוע, גם אם ימותו עדים, גם אם לא זוכרים, זה כבר לא נפקמינה לכלום. כבר זה, הדבר כבר התקבל, הדבר כבר כנתון מוגדר וברור אצל הבית דין, וויתר, מתקדמים עכשיו להוצאה לפועל. זה שטר. אז יש שני מושגים. יש מושג של עדות שבכתב, ויש מושג של שטר. עד פה הציבור מסכים. התקפנו באילמות, זה המשך הסוגיה. בכל. בקיצור, עכשיו, מה אומר התוספות? מה נפקמינה בין שטר לבין עדות שבכתב? מה מייצר את המושג של שטר? אומר התייס, וזה מושג הוא דעת המתחייב. ברגע שיש דעת המתחייב, אופס, זה נעשה שטר. זה כבר לא עדות שבכתב. צריך להבין באמת מה הפירוש, מה יש בשטר שבעצם משדרג את זה, תשימו לב, עדות שבכתב היא פחות מעדות שבעל פה, אפילו שלא נחקרה. נכון? כלום, רש"י אומר. מה אומר לנו רש"י? שזה מפיהם ולא מפי כתבם, אז זה פחות מאפילו עדות שבעל פה לפני החקירה. ברגע שיש לך פה דעת המתחייב, התוספות אומרת את זה בדעת רש"י, נכון? מחשבן את זה בדעת רש"י, הוא התכלית. או שזה עדות וזה לא עדות, כי רש"י אומר שאי אפשר לשלוח איגרת, אבל אם היה פה דעת מתחייב, אז מה? יש פה שטר. מה זאת אומרת? באיזה דעה אומר את זה? רש"י! אז פתאום לרש"י, ברגע שיהיה פה דעת המתחייב, אז העדות תהיה עדות יותר טובה מה שעדות בעל פה. כמי שנחקרה, מה נגיד? כי יש פה קניין. טוב, אני לא כל כך מבין איך זה קניין יכול לעזור פה. כן, האם קניין יכול עכשיו לגרום מה שנקרא העדות שהיא חצי עדות, העדות שהיא עדות שיש בה בעיה בסוגריים, מוזמנים לשמוע את השיעור הקודם, מה בדיוק הפסול לפי רש"י, אבל נקרא את זה בצורה רדודה כרגע, זה חצי עדות, זה לא עדות שהיא שלמה, אז מה הקניין עושה? הקניין כאילו מכשיר את זה, יש פה איזה אמנה, טוב, אפשר לומר את זה. אבל בא למאור שהוא אבי השיטה המפורסם שהרחיב בזה, בראשונים, שהרחיב המושג שדעת המתחייב, אז הוא כותב ביבמות, הוא כותב שזה בעצם עובד מדין של מפיהם ולא מפי כתבם, אבל לא נאמר מפיהם ולא מפי כתבו.
ברגע שזה מפי המפי כתבו, אין את הפסול של מפי המפי כתבם. עכשיו צריך להבין את זה, זה חוץ מהמילים, המילים מאוד יפות, אבל הרבה נותן לא עוסק פה, זה לא עכשיו, אנחנו לא אומרים פה וורטים אחרי הצ'ונט, כן רבותיי? הרבה נותן מתכוון להגיד פה משהו עקרוני, להגיד פה משהו. אז מה הפירוש בבעל המור? מצווה להבין את הדברים. אבל מה שכתוב ברבנו אותם, חוץ מהמפיים לא בכתבו, מה, כי הוא ביקש, נו, ואז, מה זה עושה? אבל לא משמע ברבנו אותם שיש פה עניין של קניין. תגיד קניין, מה שנקרא קניין זה בחינת הכל הפשעים תחסי אהבה. זה חסידות, קניתי את זה. לא ברור מה, איך זה עושה, אבל זה לא מה שרש, זה לא מה שהבעל המור אומר. הבעל המור תובע מטבע לשון חדשה מפיהם ולא מפי כתבם, אבל מפי כתבו זה מעני. הדברים באמת סתרי תורה. עכשיו נעשה בשיעור, זה יהיה להסביר את הדברים רבותיי. כשבאים קושיות חזקות גם צריך להביא תירוצים. אני לא מבטיח על זה שזה יקרה, אבל יש השתלות כזו. המשכנו. במקור של הדברים של הדין של שטר, זה כמי שנחקרה, ואמרנו נפקמינה שאם העדים לא זוכרים, או אם העדים מתו, מה המקור של זה? גידין דף ג' גידין דף ג' יש להגיש שאומר, עדים החתומים על השטר נעשו כמי שנחקרה עדותן בבית דין. נעשו כמי שנחקרה עדותן בבית דין. אומר רש"י, נעשה כמי שנחקרה עדותן בבית דין, דלא חציף איניש, דלא חציף איניש לזיופי. אדם לא חצוף לזייף. אז כבר כולם שואלים, אדם חצוף לא לזייף, אדם חצוף אבל לשקר בעל פה, זה כן. אם אכפת לו מהשקר, אפשר לשקר ככה או ככה. מה הנפקמינה, מה הסנטימנט ששמתי את זה על נייר. אז מה נגיד, כשאתה שמת את זה על נייר, זה הרבה יותר, כן, היו כבר כאלה שהתחייבו כבר בנייר, בקבל המבדה שלא יעשו כל מיני דברים. כשאתה שמת את זה בנייר, זה נותן איזה אפקט הרבה יותר חזק, כן, לחורה. ואז הנייר הוא יותר חזק מהעניין שבעל פה, ככה היינו אומרים. זה נכון? זה קשה מאוד להגיד את זה. הרי מה רש"י אומר? רש"י אם אתה אומר, אם נגיד את הסברה, דלא חציף איניש לזיופי, אדם לא יכתוב שקרים כשהוא כותב את זה. אם זה ככה, אז למה כל עדות שבכתב לא יהיה את הדין שכמי שנחקר עדותן בבית דין? הרי מה אתה אומר לי בעצם? שאדם לא מזייף, כזאת חוצפה, עם ישראל זה ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים, לא חוצפנים, כן? אז את החוצפה הזאת לכתוב דבר, ואחרי זה אתה בעצם אומר, הכל בלוף, זה ישראלי אמיתי לא עושה. אז אם זה ככה, אז כל עדות שבכתב, יהיה את הדין הזה, שנעשה כמי שנחקר אותם בבית דין, אבל רש"י מפורש לא אומר את זה, כי מה רש"י אומר? עדות שבכתב, סתם עדות שבכתב, היא לא שהיא לא יותר טובה מעדות שבעל פה, היא גרועה, היא לא עדות. לכן אנחנו לא מבינים כלום. נכון? זה... יש הכוח על ההערה, אני חושב שרש"י לא רש"י לא מסביר שמה בפשטות שלמה לא צריך קיום, קיום זה דין דרבנן. רש"י בא להסביר קודם כל את הדין דאורייתא. הדין דאורייתא, ומה שתוספות הרי, מה תוספות מקשה עליו שמה? תוספות שואל אותו, מה? כל השטר עכשיו הוא שטר אמיתי, היה לי בדאורייתא? מה? עד הדרבנן לא ידעו שיש שקרנים? רש"י מדבר, וככה תוספות ודאי למד אותו, שרש"י מדבר על דין דאורייתא. נו? למה? כי לא חצי פיניש לזיופי נשטרה. לא, קיום זה השבת החתימות. אבל מדאורייתא, אולי סתם משקרים, העדים משקרים, לפני זה, אולי זייפו את זה, אנשים ישקרו, לא, אנשים לא ישקרו בכתב. זה פלא, עכשיו במיוחד שאנחנו נצרף, אם התורה גזרה, אז התורה גזרה.
כתוב, שתוק אין לך רשות לערער אחריי, כאילו, אז מה רש"י מביא לי סברות? נו, אז כנראה יש פה, אז אם אנחנו מביאים פה גדרים, זאת אומרת שאנחנו, כשאני מתעסק בדבר ואני אומר, זה עד כאן ומכאן, זאת אומרת שאני מביא פה את הסברה. אני מביא סברה, אז אני גודר גדר, נכון? או, עכשיו בואו נגיד לדעת המתחייב, נכון. ואיפה לכל הסיפור שרש"י אומר, לכל מה שרש"י אומר, רש"י אומר, זה סברה כביכול פסיכולוגית. אדם לא חצוף לזייף בשטר. איפה לכל העניין הזה נדבק? הסברה שתוספות אומר ברש"י, שלדעת המתחייב. מה אני צריך את זה? סתם, אדם לא משקר שהוא כותב. לא, אבל יש פה גם דעת המתחייב. ביחד עם זה, תואב עם השניים מן האחד. שומע? מתקדמים. דיוק אחרון, וזה מה שאיר פה הרב. דיוק אחרון. רשלגיש אומר, עדים החתומים על השטר, נאיסי כמי שנחקרה עדותן בבית דין. עכשיו, בפשטות מה לומדים? מה זה נאיסי כמי שנחקרה עדותן בבית דין? הכוונה היא, זה עדות, אידיס שבאידיס. זה עדות שבעדות, זה... הם הכי נאמנים. משמעות ב... משמעות בריש לקיש, נעשה כמי שנחקר עדותן בבית דין. אומר תוספות, מה מדובר פה? אם זה שטר, זה לא שטר, כי צריך דעת מתחייב. מה הוא שאתה מסביר את זה? אבל צריך דעת מתחייב. ואם זה עניין של עדות, עדות, כזה דבר, עדות ששלוחים מגרת. גרה שואל את תוספות, מה הוא מתרץ? שני תירוצים. אני אומר את זה בקצרה, כי כבר אין לנו זמן. אחד זה תקנת חכמים. יש פה תקנה של חכמים, נקרא לזה בזריזות, ויש לומר בתקנת חכמים היא שיהיה חשוב עדות כדי לבטל החזקה בעדות כלשהו שבדבר מוהר מבטלים החזקה, ואפילו יתברר לנו שלא שמע מחזיק מחאה מעין לבטל החזקה, וגם במודעה תקנת חכמים היא להציל על הנס וכו' וכו'. בסדר. אז אמת שזה דין דרבנן תקנת חכמים. זה דירוץ ראשון. אז שאלת באמת, איך זה עובר, זה לא נכון שזה עדות, זה לא עושה שטר, תשובה זה תקנת חכמים. תירוץ שני, מה התירוץ השני? נו? רבנו תם, שמה רבנו תם אומר? עדות שבכתב זה כן עדות. לא כמו רש"י. בסדר. ואפשר לשלוח איגרת, מה הפסול שאתם פירים פה בכתבם, זה בהילה, שלא ראוי וכו' וכו', ושלא ראוי להגדה, כדרב זעירה וכו'. אז מתרץ פה התוספות שני תירוצים, או שזה תקנת חכמים, או שזה שיטת רבנו תם. נעשה פה חניה. בסוגיה, כתוב כאן בסוגיה, הרשב"ם אומר שטר מחאה, הוא קורא את זה שטר מחאה. הרשב"ם כותב כאן, וכותבים לו עדים שטר מחאה. יש עדות בסוגיה האלה, מה שאנחנו כותבים. האם זה מוגדר? בסופו של דבר הגדיר שני מושגי לשון, שטר ועדות שבכתב. אני שואל פה בסוגיה, שטר מחאה, במיוחד תשאול בקרנה. שטר מחאה זה באמת שטר? או ששטר מחאה זה עדות שבכתב? ועושה דווקא מינים שונים אותי, פשוט. אם העדים, נו? אם העדים רדו, הם עדים זוכרים. זה יהיה דווקא מינה שלנו, בשטר מחאה. אז מה הייתם אומרים? זה בכלל השאלה, נכון? האם מה תוספות אומר? תוספות מדבר בדיוק, לא יצא בליבו. מה אומר תוספות כאן? לתקנה חכמים היא שיהיה חשוב עדות. וכולי וכולי. אז ברור שתקנת חכמים היא, שזה יהיה עדות, ותראו צריך לשאול תוספות. בתירוץ השני מה אומר תוספות? סתם, זה עדות, מה אתה מסתבך? זה עדות לפי רבנו תם, אדם שולח איגרת לבית דין. אז ברור, זה עדות. אז מה השאלה? הכל טוב, הכל יפה, שולח לבית דין. אז ברור שיהיה קצת, נשאל שאלות מהקל הקל התחילה, בדבר הזה. דבר ראשון, בתקנת חכמים, אז מה התקנה יוצאת לפי זה? לא כזאת קושייה, זה קצת כואב. מה התקנה יוצאת? מה אתה אומר? עד עכשיו הבנו שמה התקנה שיש פה עכשיו שטר מחאה ותמיד שהוא יעזור מיועיל. עכשיו אתה אומר, לא, זה לא שטר מחאה, זה עדות שבכתב. מה נפקא מינה? צריך זוכרים, צריך שיהיו חיים, צריך לבדוק כזה קשה, בסדר. לא, אני לא מתרגש מזה. שלב הבא, שלב הבא. מה אתה אומר, זה עדות שבכתב. אני חושב שנייה אחת לגמרא. אמר רבא, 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 אמר ר
זאת אומרת, הייתה ואמינה שצריך לומר לך טוב הוא. כי איך אתם כותבים? איך אתם כותבים בלי הרשות של הבעל דין? שאני רוצה להבין. אם זה עדות שבכתב, מה אני צריך כעד רשות ממך לכתוב את העדות שלי בקלף? אני כותב, אני עד, אני אעיד באיזו צורה שאני רוצה, כן? אין אדם מעיד, אלא בדרך שאני בו חפץ. אני אעיד איך שאני רוצה. ואתה תגיד לי איך להעיד? אני רוצה לשלוח איגרת. לא, אבל הייתה ואמינה שצריך לכתוב הוא. מה תגיד לי, יש לי מקשיב קושייה הזאת? צריך לראות את הסוף עד הסוף. כן, אבל יש לי. תגיד לי שאתה תוסף מקשיב את זה, נכון? כשאתה עושה שואל מה, בכלל החידוש, לא נקרא את הסוף. אם הוא בן שואל בשאלה הזאת, שאתם שואלים, עוד פעם. מה אנחנו מחשבנים? אם נאמר שזה עדות שבכתב, כמו שאתה סוף אומר, ועכשיו, אבל יוצא. אז מה? אנחנו שואלים מה צריך לגבי עדות ישות, מה בכלל במינה? נגיד שזה קושי התוספות, בוא נקרא לי אחת את התוספות. אומר התוספות, ואם תאמר, מה יקרה מה השמלן? ואם צריך לומר כתוב הוא? פשיטה, כיוון לזכותו הוא. מה קושי התוספות? הוא שואל זה פשיטה. מה לך הרב אמינה שאין צריך לומר כתוב הוא? כאילו הייתה לו הרב אמינה בתמרה, שבאמת צריך שובר כתוב הוא, זה פשיטה. תוספות שואל את השאלה שלנו? לא. תוספות שואל את ניקוד המילים. ואם אותו אמר, מה גם משמע, ואין צריך לומר כתוב הוא, שידע כיוון, זה זכותו הוא. מה זה זכותו? ואז מה? זה זכות גמורה, ואז מה? זה הכי ירד שלפניו. זאת אומרת, כל מה שתוספות בעצם מקשיב, זה מצד העניין, אני צריך את חדר רשות. ברור שאתה פה בעל הבית. אבל אנחנו יודעים שכל דבר שזה זכות, אז משנה מפורשת שזה הכי ירד שלפניו. אז מה צריך לחדש פה? אני אתה עושה מה שעונה. אנחנו לא שואלים את זה, משום שנה יכולה להיות פשוטה אפילו, קודמת, תחת ההנחה שהשטר מכרז הוא לא שטר, מי נמדב דווקא, אלא זה עדות שבכתב, אז מה אני צריך להגיש לך פשוט? אני לא יודע שזה חובה לך שאתה כותב לעצמי את העדות הזאת. אני חושב שזה חובה. אני לא מחותר לי עליך ואני שומע. אין לך שום מהם, הם עופים עליי, אני עד, אני יכול להעיד באיזה צורה שאני רוצה. נכון? לפי רבנו תם, לעצמו חידוש דין. שכל פעם שאני שולח איגרת, אני צריך לדבר כבוד הרב, זה בסדר לך? זה פוגע ברגשות? מה? ברור שמה? אני שולח את זה מהעיד, כשאני רוצה אני יכול להעיד בעל פה, אני יכול להעיד בכתב. בשטר, נכון. בשיבור יחסים, הוא צריך רישום. זה הפוך לי מזה, אבל השאר הבנים פה, זה לא, זה זכותו ולא חובתו. הרב אומר שאתה אומר, השאר הרב אומר, תירוץ. הרב לא אומר, זה חובה, אני לא מבין את הקושייה, כי מי שואל בשאלה, הוא שואל שואל בסוף שואל הפוך. יכול להיות שאתה אומר הפוך, יש פה חידוש, אז אתה דיית שיש פה בעדות הזאת, הפוך שישתורי, נכון? כי יש עוד הראשוני. יש פה בעיה של הרבה הצטרות, ובעיה של בעיה של פרצום, הפוך פרצום הוא שלילי והוא פוגע. זה מה שהתוספותים אומרים כמה פעמים, ואפילו שיש קורות בהודעה שאנחנו עוסקים. אז הרב אומר, בתירוץ, למה היה צריך לחדש שבאמת לא צריך לומר כתוב הוא? אבל התוספות מגיע לכיוון ההפוך. התוספות שואל, למה צריך לומר את זה בכלל? פשיטה, זה זכות גמורה. זה לא חובה, זה עבודה. לא, אבל, אז מה מקשה? פשיטה, באמת זה פשיטה. לא, זה מצב. בסדר גמור. אז זה שאלה שנייה, אנחנו שואלים שאלה עוד פעם, אנחנו שואלים באמת, בהנחה שזה עדות שבכתב, אז מה אם אין צריך ממך את ההסכמה? מה אם צריך ממך את ההסכמה? טוב, זה כבר קושיה שכן כואבת לנו, אבל שאלה אחרונה בדבר הזה, נגיד את זה ככה בתעופה, שהגמרא בעצמה קוראת לזה שטר. הגמרא לא קוראת לזה שטר, הגמרא קוראת לזה שטר עם ההנמקה שזה שטר. נגיד את זה בעל פה, בגלל שאנחנו מזדרזים, כן? כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, רב נחמן אומר, כשילדים שמעו שהמנה היו דברים אינם נמנים, הודעה היו דברים אינם נמנים, אומר רב נחמן שמעה לי מי לבעל פה, לא ראיתי על פה, הוא אמר עליה שטר. אבל בשטרה? אל תהיה שטרה, ומה ראה לי שטרה? מה מדובר שם? עדות שמודעה.
מה זה מותר? אותו סוגיה שלנו, נכון? אין פה דעת המתחייב. שמה מספיק שמה רבי, מה מספיק שמה רבי דיגויינה? הוא אומר, זה שטר על שטר. שטר על פה, שטר, אנשים שראינו יונה, תראו, ציטוט קטן. הוא אומר, עדות שבשטר זה עדות אלימה. שום הרבה דיגויינה, אלימה. דלעל כך שמסכות הזה, נייס את מי שנחקרה עדותם בבינגי. אז אומר, לכן, על פה לא יכול לנגח שטר. אבל שטר, לרוב אומרים שטר. עכשיו, נראה שם בשטר מודעה, וגם זה, בהמשך שם, גם הבמן הלאה שחולק, שזה ניתן להיכתב, וזה לא ניתן להיכתב, זה הולך לאותו מהלך. אבל נחזור שנייה לגבינו, שם המושג של שטר, שטר מודעה, שעצם הדעת המתחייב. זה, במשמעות של שטר, לא רק כלשון מושאלת, אלא תיקור השטר, וכתוב הרבה נראה מפורש, אתה פשוט נראה שם, וגם בראשים המחקים דברו עליה אחרי השיעור, נצמיד את כל הראשונים כבר שם בסוגיה, במושג של שטר, אבל אנחנו רוצים להתקדם. יש לנו עוד מקום שנוכל אומר שזה שטר. עכשיו, אנחנו צריכים להבין את זה, צריך להתחיל הספרה פשוטה. מה שכתוב פה לכאורה שזה עדות, ולא כתוב שזה שטר. שנינו רוצים לתוספות. ואנחנו רואים לפחות שתיים, שלוש קושיות, שיותר מסתבר בהן שהמושג פה הוא שטר מלך. אנחנו לא מצליחים להבין איפה הוא רואה פה התפיצה הזאת בכוח בין מצב של עדות שנכתב לבין מצב של שטר. עד כאן הקופי בית. נגמרו קושיות בבייסן, נרגע. דיברנו על הרש, דיברנו על התוספות. עכשיו בואו נגיע לליבה של הדברים. רש"י אומר, ללכת ספיני שזה יופי לשטר, אנחנו שואלים למה הסברה הזאת קיימת, שאלנו שאלה למה הסברה הזאת קיימת בעדות שבכתב, אנחנו שואלים כמובן גם מה הסברה של דעת המתחייב, מה הסברה הזאת שכתובה בדעת המתחייב. איך כל הדברים האלה מתקשרים לרש"י, שני יהודים שגיעו לפונדק אחד, איך זה נהיה דבר אחד, כן? דעת המתחייב היה לא חצי, הדירוץ. המושג של שטר, שטר זה לא עדות שבכתב. שטר זה מלשון של שויטר. הוא מסביר את הדברים, אני אומר את המטבע לשון. יש שופטים ושוטרים דיני חברו שעריך עם שופט, ויש שוטר, תזכור את הלשון כמי שנלך כבר. מה הפירוש? מה זה שוטר? שוטר זה בעצם מה שאומר עכשיו במקל וברצועה, כן? שוטר זה בעצם במילים שלנו, איך נקרא לזה? ההוצאה לפועל. יש את הדיון, יש את השפיטה, ויש את, את השיטור. מה זה שיטור? כבר דנו בדברים, יש במסקנה, ועכשיו צריך לעשות, להוציא את הדברים לפועל. מה זה אומר שטר? כשעד כותב נוחת ספני שזה יופי בשטר, לא זאת בכתב, אתה לא שומע הבדל. כשעד כותב עכשיו עדות בשטר, מה הוא יודע? יש פה דעת מתחייב. יש פה דעת מתחייב. ואז מה? כל מילה שאתה כותב פה עכשיו, אנחנו מקבלים אותה בבחינת כזה כאב וקדש. בלי עירום, בלי פקפוק. מה שאתה אומר, כגזרה היוצאת מפי השליט. מה שאתה אומר, ככה יעשה, בעובר עשייתם, בדחיפות בלעלתה. מה הפירוש שלך ציפי שזה יופי לשטר? כשאדם כותב עדות, עדות שבכתב, מה הפירוש? קרה עכשיו משהו? לא. אני כותב את זה. והרבה כדי גוינים מכאן להדגיד לך, יכול להיות שיקרה הרבה מאוד דברים כבר מפה עד שמה, כן? או שהכלב ימות, או שהפריץ ימות. יש שם הרבה דברים שיכולים לקרות. הוא עכשיו בעצם מתחיל פה תהליך, והמילים שלו, אני יודע בסוף שיקרה משהו לאי בכלל, גם בסוף בתוצאה מהשקר שלי, כן? קרה בסוף משהו, שנקרא, האדם יכול להתכחש לעצמו, כן? לא, זה לא ניסי, זה קרה את זה במילים של הגמרא, זה כאילו גרמה כזה, זה לא אני, זה כבר... זה כבר נוצר מעצמו, זה סיטואציה, אתם מכירים את המילים המכובסות האלה, זה סיטואציה שכבר גלגלה מעצמו, זה לא... אני לא חושב לזה. בשטר, כל מילה שאתה אומר, מבחינת ברוך עומד ועושה, כן? שהכל נהיה מדברו, הכל עכשיו מה שאתה עכשיו אומר, לקחנו את זה, והרצים יצאו תכופים, דבר המלך. זה מה שקורה. הלכה הציפי שזה יופי לשטר,
הפירוש הוא, אדם לא משקר שקר, שבעיה שמשקר אותו, ברגע הזה נוצר מעשה ממוני, אני בעצם מי עשה את זה? מי עשה את הפעולה? אז אני עשיתי את הפעולה. אני בעצם עכשיו, במילים שלי, הנעתי פה את השליח בן שעושה את הפעולה. זה שלא. כמי שנחת לאדם, אבל לא דנים על זה, אין פה עוד שלב, אין זמן לחזור בכלל מזה. זה אמן איתה, כן? יש את הכל לבוא ומתחבר, את הכל נקרא. עכשיו מבחן, מבחן בגני דן. אז כל יום הוא ספק. טוב, אפשר לך ללמוד. תמיד אפשר לך ללמוד. גם יום לפני מבחן, בסדר, יש את הבוקר, אתה יכול לבוא ותיק, וגם במבחן, מבחן שש שעות. מה אמן איתה עם שם מבחן? זה אולי השעה האחרונה, פשוט קודם לך הראש כבר, בכל השוקולד. זה פחות או יותר. אז תמיד אתה יכול להגיד, זה לא עכשיו, זה לא עכשיו, זה לא עכשיו. מה קורה בשטר? בשטר אני יודע שמה שעכשיו אני אומר, אופס, יצא. הסברה בדעת המתחייב, הכוונה היא שבעצם דעת המתחייב אומר, מה שאתה אומר עכשיו, ככה אנחנו נעשה. כי גזירה יוצא מפי השליט. ואחד ציפי לי שאני זזוי בשטר הפירוש הוא, אני לא אגיד מילים שישר לעשות מהם גזירה, כמו שאני לא חוזר לי. אז יכול להיות שכאילו זה רק מילים, מה זה עושה? לא, אבל פה המילים מתרגמות ישר. האותיות זה. מתרגמות למעשה. בסדר גמור, כל נחתך. מה יהיה במקרה שהם יעידים על גילושים רבה? גם יש היחס ברעה הזאת? אני צריך לחשוב, זה מקרה חדש, אני צריך לחשוב. עכשיו המחקר בפירוש דעת על התקדש. לא, אני לא מבין מה שאני אומר, אני מצוין. אבל זה בעצם החיבור ברש"י בין דעת מתחייה ולא חצי. זה החיבור שיש פה בעצם השטר המקרה הזה במילים של אור החיים. שטר זה בעצם עובר לעשייתם. עובר לעשייתם. זה שטר, זה השטר, אתה אומר, ונעשה. וזה עכשיו מקימי של דרך כלל. יש תוספות דין שמביא תוספת על הכתובות בפרק שני. תוספות דין אומר, שמה יהיה הדין עד מגיע לבית דין. ולפני שנלך כרעם, הוא אומר, אני טעיתי, התבלבלתי. מספר סיפורים. הוא יכול לחזור מהעדות. רק כשיש את השלב כבר להגיד שכמי שנלך כרעם, אז מה? אז הוא לא יכול לחזור. ככה, אומר התוספות דין, מזמין ככה תוספת. לא ברור, לא מעניין, עבדת כבר לבית דין. תשובה, גם כשהוא מגיע לבית דין, עדיין דברים לא חתוכים, זה לא אמן עדיין. יש עוד זמן. יש לי איך שאיפה יש לי, עכשיו אני משקר, אבל זה תמיד עדיין מצי להדורי, אני תמיד יכול לחזור בי. מתי הרגע שבעצם הוא מבין שבעצם קלו כל הקיצים, זה הנקודת על החזור, זה שנייה אחת לפני הנחקרה. אם עכשיו, אחרי הנחקרה אתה רוצה לחזור, לא, אני אומר לך שאתה רוצה לחזור. הזמן שאנחנו יכולים עוד להאמין לך שאתה בעצם דובר אמת, אתה רוצה לחזור בך, זה היה לגבי שנייה נחקרה. בא ריש להקיש, רבותיי, הגבי שנקשיר, אתה עכשיו יכול להבין את הנקודה הזו. בא ריש להקיש, הוא אומר סברה, עדים החתומים על השטר נעשו כמי שנחקרה עדותם בבני. בואו נמצא את השני עברי ביחד. עדים החתומים על השטר, פירוש. לא יכה הצפי איתי של זהות ונשטרה, פירוש. לא שאתה כמו שכן נכתב, אלא המציאות של בשטר, שאתה אומר, והדברים נעשים, מיד. אדם לא עושה כזה דבר. ולכן, זה כמי שנקרא את אותם בבית, למה? כי ברגע שכותב את השטר, ויש לי פה דבר מתחייב, אז זה ישר הנקודה העד חזור. כבר בכתיבה. כשאדם כותב את אותו בשטר, הוא כותב את זה, יש לי ששבוע לחזור לי. כשהאדם כותב שטר, ואומרים לו, מה שאתה אומר, אנחנו נעשה. הנקודה העד חזור, כי מי שנחקרה. זאת אומרת, הנקודה העד חזור, נמצאת כבר בכתיבה. כך פה הדברים מתחברים ביחד. והיסוד של הדברים, אני אומר את זה בקיצור, מבט הזמן, היסוד של הדברים כתוב בריא, חמיד נבמות, שואל השאלה. מתי זה עדות שבכתב? אתה מגיע את התריף הזה? מצוין. מתי זה עדות שבכתב? ומתי זה שטר? מתי זה מפיין בכתבה? ומתי זה שטר? אומר הרי"ף, הוא קורא לשון,
ומסתבר לנו כי הברית על רחמנה אמר מפייר ובכתבם, ולא אביה עדות שבכתב עדות, אני מילה איך דעיתי לשכב עדות ידי, סעדי, וכמה דו נפקה סעדות עדות ידיון, וסעדי, כמה דו כמה סעדי בא, אדהשת דלו. והיבאו כמה שני לשכב ומסעדי, אומר לה, ריב, בעברית, כל הזמן שאני יכול לחזור בי, אז כאילו אני לא ידעתי. מהיון למשטר אומר הריף, לא רוצה את השיטה של הריף. זה העניין שזה כבר יצא כבר מהידיים שזה לא יש פה לא מעצי להדורי. אומר רש"י, ברגע שיש גם להתחייב, אז יש לנו רצי כאילו שזו וישטר, למה? כי זה נכון שתניח כאילו, זו לא נקודת על חזור. והאדם לא ישקר, ויוצא לפי שלו מילים שמתרגמות ישר למה יעשה. נחזור אותו ספורט. אומר אותו ספורט. הוא שאל קושייה, מה זה שלום מחאה? אין פה לא עדות ולא שאלה, אין נקודת להתחייב, יש פה מבין לא מכתבם, זה איגרת. ואמרנו שנראה פה בתוספות, שהוא נתראה שני תירוצים שבעצם זה שני שבילים, כלומר שזה עדות שבכתב ולא שאלה. אמרנו באמת, יש שקורות שזה נראה שזה שכן שאלה, התירוץ. במחאה יש דבר חדש. שימו לב, זה דבר פשוט. כשאדם כותב את אותו בשטר, אדם כותב את אותו באיגרת, אז הוא שולח את העדות, ואפילו מביא את זה לבעל הדין עצמו, כן? הוא מביא לו את זה, לך להביא את זה לבית הדין. מה קרה עכשיו? נו? כלום. מה הפעולה שהעדות מבקשת לעשות? מה הפעולה נרצית? תיקח את העדות הזאת, תביאו לה לדיינים, ישבו הדיינים, יעשו את מייסר. ידעו, ישפטו, ידעו לו. יחקרו, יעשו מייס. מה קורה למחאה? מה בעצם הפעולה של עדות מחאה? נו? מה? לתת פומבי. אתה מחית, בעצם מה המייס של עדות מחאה? זה שישמעו שהיה עדות מחאה. זהו. אין פה פעולה של ה... משפטית שאנחנו צריכים לעשות, שום דבר. מה בעצם העדות בעצם רוצה? עדות מחאה, שישמעו. זהו. לתת פומבי למחאה שלו. זהו. עכשיו בואו נראה. אז אומר, אז בעצם יוצא פה דבר מדהים. באמת, פה בסוגיה, שאתה מחאה, או שזה מתקנה, זה עדות, או שמרבן אותה זה איגרת. אבל ברגע שהשטר מחאה, שצריכה שהעדות של בכתב, הגיע לידיים של המוכה, זהו נגמר. כי מי שנחקרה, אין פה עוד משהו לעשות. במחאה יש מטבע מיוחד. מחאה, לא שונה. מה הנקודה המיוחדת? אין פה עוד דבר שצריך לעשות. המלאך, קיים את שליחותו מתי? בזה שהוא נמצא בידיים של הבעל דין. בעיה שהגיע לידיים של המויכת. זהו! המשימה הוא שלמה בהצלחה. אז בעצם, זה לא דיבור שאתה יכול לחזור בו. מתי נחקרה? אחרי שבה הגדרנו. תבינו רבותיי. אחרי שבה הגדרנו שטר המכרז זה עדות שבכתב. עדות שבכתב למה? או. כי זה תקנה, או מדין רבנו תם. אמרנו לכם, ואז מה זאת אומרת? עדות שבכתב זה כמו עדות שבעל פה, נכון? מתי הנקודת על החזור של עדות שבעל פה? כשיש מקופה כשמי שנרקעה בדיינים ורבעים מה? כבר מתקשרים לטלפון לתליין, כן? זה מה שקורה. כבר מתקשרים לשליח בית דין, אנחנו לא מודדים. אז הוא מבין שאם הוא לא חוזר בו עכשיו, קנו כל הקיצים. מתי השלב הזה קורה בעדות שבכתב במחאה? היינו אומרים כשהוא מביא את זה לבית דין, לא נכון! הפעולה המבוקשת בעדות שבכתב במחאה, מה היא? זה צפו בידיים, צפו. זהו. ותו לא מידי. ואז בעצם מה? זה כבר הזמן ש... זה כבר דבר לחזור, אבל לא לחזור בך. מה יש לי? בשנך תראה את אותנו. ואז מה? יבואו אותו לא זוכרים, זה לא נפקא מינה, כי זה כבר בידיים שלו.
זה כבר נגמר, זה כבר בעצם כבר עדות כבר שיצאה מגדר שאנחנו דנים בה, שופטים אותה. זה עדות שכבר נהייתה מה? אז לא קדם מייסר. זה עדות שכבר נהייתה שטר, שויטר. אם נגיד, נבין את זה, אז מה שמה ששיבלנו פה, אז לא נהיה גזרנים, נהיה גנבים, זה לא בפניו. אבל עדות שנחקר את הקרמה. או, מצוין, מצוין. אז לכאורה, לא, כי כל זמן שאני עכשיו, זה מה שאני כבר אומר, כשאני עכשיו כותב עדות בכתב, כן, משולח את זה עכשיו בשליח לבית דין, או בבעל הדין עצמו, לא משנה. לא קרה פה עדיין כלום. כי מה קרה? לא, במחאה זה לא פשוט, במחאה לא מוקדות פה כלום. ברגע שיש לי מחאה והתפרסמה, אפילו עם המוחזק, לא יודע מזה, זה לא נגמר. אין פה עוד משהו, אני לא צריך פה את הבית דין, אני לא צריך שהדיינים יקראו לשליח בית דין, אין פה כלום. ברגע שאנשים שמעו את זה, שמעתם את זה, זהו, נגמר הסיפור. כשאני שולח עכשיו עדות, כן? כשאני עכשיו כותב סתם עדות, לא יודע, נגיד, גניבה, אז הקרן בלב כבר עדות. הכפל, מתי זה יקרה? כשנגיע לבית דין. בינתיים, כשהבאתי את העדות בכתב, שלחתי את זה, קרה משהו, קרה פה כלום. החידוש פה בשלב מחאה, שהכל קורה, מתי? בשנייה שלי, נמצא בידיים של המוכר. ברשות ראש הישיבה, נהיה פה גז בין חמאס. כמו שקדוש ברוך הוא, אלף שנה, צריך לדבר קדוש ברוך הוא. זה כמו, עוד שנייה, אדם, ממש. אם נבין את זה, נבין שנייה שהתוספות שלו ברורים, התוספות שואל. תוספות שואל שאלה? תוספות שואל שאלה? והאדם אמרים בבית בית לכתובות, תוספות שלנו, בבקר. ואז אמרים בבית בית לכתובות, כותב אדם את אותו על השטר ומיד עליה אחר כמה שנים, והוא שזוכר מעצמו. אבל אין זוכר מעצמו, לא. יש קושייה, אין יש קושייה. מה המילה הבאה אחרי זה? איינו! איינו כשאינו מוציא את הגדול בבית. מה התוכנות השני? לא, רק שטר זה משני ולא בית. מה התוספות בכלל שואלים? בסוגיה בכתובות, הסיפור שמה, תוספות שואלים, מה צריך לזכור? מה זאת אומרת מה צריך לזכור? מה זו באמת כתובות דווקא מדברת, רבותיי? כותב את אמונתו. הדיבור שם הוא בעדות שבכתב, לא בעדות שבשטר. אבל תוסף שואל, מה זאת אומרת, מה הוא מתארץ? או הנה חינמי, צריך להבין, או שזה נהיה בשניים לא באחד. אפשר לדברים את השוב ולהסביר את זה. מי שיבין את זה, יבין, ברור השם, תוספות, אפילו כאילו, נראה שאתה מגיעים. התוספות שואלות שאלות כזאת. האם בעצם היסוד שחילק שטר, השיטות שבכתב, ואמרנו, מה בעצם עושה עדות שבכתב? שטר, שיש בכם נקודת הרד חזור. בשטר יש דעת מתחייב, ישר זה נהיה נקודת הרד חזור. בשטר מחאה, אין דעת מתחייב. אבל מתי זה נהיה שטר? נו, כשזה עושה את התנועה שלו. כשזה יוצא למעשה. מה זה יוצא למעשה במחאה? זה בידיים שלו. שואלת תוספות, גם שטר, גם קודם את אותו, כשהוא שואל בזה לבית דין, ברגע שזה הגיע לבית דין, אתה כבר לא רואה לחזור בכלל. ואתה אני יכול לספר סיפור, התבלבלתי, טעיתי, אמרתי. אבל אם זה מגיע לבית דין, אז מה? נגמר. אי אפשר לחזור בכלל. זה מה שכתבת, וזה מוצא נגמר. ואם ככה שואלת תוספות, שיהיה דין שכמי שנחקרה, מתי? כשזה הגיע לבית דין, עד שזה הגיע לבית דין, שאני יכול לחזור בי, כמו שאתה עושה נדיבות, כשזה הגיע לבית דין, אני כבר לא יכול לחזור בי, כי נגמר. זה מה שיהיה, שגע לבית דין, יצא לבית דין, יכול לחזור, עד שיהיה פה נחקר, עד שיהיה פה חיפור. שאלת אבל עכשיו פה את העדות שלך בכתב, זה מה שאתה רוצה להגיד, זה האמירה שלך בסיפור, זה הסיפור שלך. אני כבר לא יכול לחזור, אז יש פה לא מצליח לדור. אז אומרת תוספות, זה נהיה שקר. שנינו רוצים לומר תוספות, וזה סיימנו. תירוץ ראשון, אתה צודק. אתה כל כך שואל טוב שאתה צודק, אין הכי נאמין. והוא מעמיד את זה באוקינטה, אין כאן מקום להריך. זאת אומרת שגם עדות שבכתב, כשכבר תגיע לבית דין, כמו שהרב שאל אותי, כשתגיע לבית דין, הוא כבר לא יכול לחזור בו. יהיה בעיה דין שכמי שנלך כאן, אתה יכול לחזור בו עד שזה נגיע לבית דין. תירוץ שאני אומר את הספרות, וזה עוד יותר התחבר לנו לרש"י, שזה דווקא בשני עדים, יש עדות של שטר ולא באחד. איפה זה כתוב?
ההלכה המחודשת הזאת, לא זה כתוב, תשובה מאוד פשוטה. צריך שזה יהיה שטר. מה ההבדל בין עד אחד לבין בין שניים? נו, בשניים יש, על פי שני עדים דבר. זאת אומרת, ובאחד יש שבועה. כששניים כותבים איגרת, אז מה זה קורה? זה ישר שויטר. למה? כי כן יודעים שכשהם זוכרים את זה להבין מה יקרה, יקבלו את זה כזרע לקדש. אז זאת אומרת, זה יכול להיות זמן שהשטר יש נקודת הלך חזור, אבל זה לא נקודת הלך חזור, אומר התוספות. אלא גם המינים שלך ישר יתקבלו. למה זה יתקבלו? כדי מהעדים. אבל, בעד אחד, גם ששואל את זה לבדים, נו, תחפשו צנטר למינים, כן? צריך לבד את זה למשהו. אז כל הזמן אומר, אני לא עושה, אני לא פועל. אז זה חוזר בסוף לרעש, מה זה שטר? צריך שיהיה דעת המתחייב. כי בעצם בזה זה יוצא שמה שאני אומר, זה יוצא פה פעולה למייס, זה עובר לעשייתם. ולכן יש פה לא אחרי הציבור, אומר תוספות, זה יקרה רק בשניים, כי רק בשניים, מה שאתם אומרים, זה מה שאתם אומרים. עד כאן.